קוץ פה אבל יש? לא להילחם. 3, 4 צא. עלי. רוצי. עלי, קדימה. מהר רוצי יותר, מהר, קל. לייסי. ויעל, עלי, ודיסמאוט, קל. יאללה, תבאות, קליל, תבאות. מעולה. קליל, יעל, קדימה. יופי. יש. וצי טרפזים, קדימה. קל. חזק. ואנדר. יופי, חזק. מעולה. חצי לבר. מגיע לבר השני, קל. נזמין קל ולקפוץ. יופי, וצי. קפיצה. טוב. יאללה, דיסמאוט קל. חזק. וקל. טוב. לבר. יאללה, יש לה. תגובה מהירה. טוב. חזק, לצדדים. עוד אחד, זה קל, יעל. עוד נינון. לא, רוצי. יאללה, נגיעה קטנה. נגיעה קטנה. לא חזק. יופי. עוד עוד נגיעה. ולתפוס. טוב. דיסמאוט. מעולה. יאללה, את סוגרת את זה. נתרכז. עלי. עלי, חזק. טוב. תחזירי לפרונט, תתחיל לפרונט. מעולה. רגליים. נתנות ישר. יופי, ואחד חזק ישר. יד אחת מכוונת. תצמיד אצבעות עד הסוף לצד. עד הסוף למתחים. ים, כל מכשול שסיימה אתה מסדר. לא נורא, רוצי. יש לך, אתה לא צריך גם מכשולים. חצי סיבוב. הבנת את הכוונה? יש לך זמן, יעל. אתה מסתכל רק על המכשולים. עלי יעל. יש לה, חזק. להצמיד את הרגליים בגלגל. חזק. טוב. עלי יעל, נינון תחזיר חזק. את הנקודה. יכולה. מעולה, עוד אחד. עלי. יופי, יש לה, חזק, תתפוס. עלי זה קל, עלי. רוצי. יעל, זה קל, מכשול אחרון וסיימת את זה. נינון אחד חזק. לא תפחד. ועכשיו. צי, חזק, גבוה. רוצי לקיר. רוצי. טוב. טאפ הבא.